ב-iOS אתם יכולים להחזיר את ההגדרות של האייפון או האייפד לברירת המחדל מבלי למחוק את התוכן שלכם. לפני שאני אבצע איפוס הגדרות, אתם יכולים לראות שיש לי אפליקציות בטלפון. שום דבר מזה לא יימחק, אז לא לדאוג. כנסו להגדרות, כללי, החליקו למטה והקישו על העברת או איפוס האייפון. בחלון הבא יש שני אפשרויות. אם נבחר באפשרות מחק את כל התוכן וההגדרות, כל התוכן שלכם יוסר, אז את זה לא לעשות. נקיש על הפס, ובתפריט שיופיע, יש מספר אפשרויות, ואנחנו נבחר באפשרות הראשונה, שייפס את כל ההגדרות. נקיש את קוד הגישה שלנו, וכדי לאשר, נלחץ שוב על הפס את כל ההגדרות. האייפון ייפס דברים כמו הגדרות רשת, הגדרות בהירות, המילון של המקלדת, פריסת האייקונים במסך הבית, תמונות רקע, הגדרות מיקום, הגדרות פרטיות, והאייפון גם יבצע איפוס או יסיר כרטיסי אפל פיי, אז לשים לב. אבל שוב, נתונים ומדיה לא נמחקים, אז לא לדאוג. אז לאחר ההפעלה מחדש של הטלפון, אתם יכולים לראות שכל האפליקציות שלי עדיין בטלפון. אותו דבר לגבי התמונות, ואפילו הצ'אטים בוואטסאפ נמצאים כאן. וזהו זה. אהבתם? אני אשמח ללייק. לא לשכוח לעקוב, אז עד הוידאו הבא.